היי גייז, מה קורה? אז כולנו תקועים בבית בגלל הקורונה, קורונה. אני חשבתי שהזדמנות ממש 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 טובה להמשיך לעשות עוד סרטונים על ניקיונות וסדר בבית. אנחנו כקהילה, אנחנו מאוד מאוד אוהבים סרטונים על ניקיונות וסדר. אז היום חשבתי שאני הולכת לעשות פשיטה על השירותים שלי שממש ממש צריך סדר וארגון, ואני אתן לכם על הדרך קצת טיפים על איך לשמור על חדר אמבטיה נקי ומסודר, כי זה מקום שאני לא יודעת מה איתכם, אצלי יש איזה נטייה להתבלגן ממש ממש מהר. חייבת להראות לכם מה קורה לי פה. תקשיבו, בלגן, בלגן. זה מסודר, אבל בלגן, בלגן. Oh my god, בלגן. מה זה? איך אש לי הדוחה. בלגן, בלגן. כן, ניחשתם. בלגן, בלגן. אתם הולכים לבוא איתי לסדר וניקיון באמבטיה. רק מלראות את זה, יש לי חום. אז הבאתי כל מיני קופסאות לאחסון ואולי לסידור המגירות. אני הולכת להתחיל עם האזור הזה, שזה האזור הכי בלגן ביקום. מלא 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 דברים להיגיינה נשית, מלא. אתם יודעים למה? כי כל פעם שאני הולכת לחנות אני רואה את זה במדף ואז אני אומרת, אני לא זוכרת אם יש לי מספיק בבית או לא, אז אני אקנה עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. בסוף אני מגיעה הביתה ואני אומרת, אומייגאד, אשלי, יש לך כל כך הרבה, למה את קונה? תראו, הכמויות, הכמויות, כמויות, כמויות של ביודרמה. זה משהו שאני קונה בדרך כלל כשאני בצרפת, כי זה פשוט נורא זול שם, ואז יוצא מצב שיש לי כל כך הרבה. לא צריכה את כל זה, באמת שלא. כל המסכות בד שלי בעצם אני שמתי בתוך זה, אז זה דווקא כן מסודר. יש לי עוד מסכות בד, תראו איזה מגניב, זה מסכת בד שזה כאילו עם מזרק, מזריקים את החומר פנימה. אומייגאד, מלא תיקי איפור, מלא תיק נסיעה שלי למברשות. אני יודעת שאתם ממש רוצים שאני אחזיר את זה, אני עובדת על זה, מבטיחה. קיצור, אני אוציא את הכל, אני אעביר פה ניגוב ונתחיל מההתחלה. זה האזור הזה ריק עכשיו, וכדי להבין מה אני באמת צריכה פה והכל, אני הולכת פשוט לשים את כל המוצרי היגיינה הזו, האלו, פשוט בתוך קופסה כרגע. נסדר פה את הכל ונעביר את זה מחוץ לכאן. אני ממליצה שכשאתם בעצם בוחרים אזור בבית לנקות מההתחלה, שממש תוציאו הכל ותחלקו את הכל לפי קטגוריות, ואז זה יעזור לכם עם הסידור בחזרה. יש דברים שאני כבר יודעת שאני מאחסנת כאן ואני לא באמת צריכה לאחסן אותם כאן, יש אזורים הרבה יותר טובים בבית. אפילו לשים דברים בתוך קופסה ולשים אותם מתחת למיטה, כי זה דברים שצריך פעם ב. אבל הבעיה זה שצריך לזכור ששמתם את זה שם, כי אם לא תזכרו ששמתם את זה שם, אתם תגיעו לאותו מצב כמוני, שתלכו לחנות ופשוט תקנו עוד ועוד ועוד, כי לא תזכרו ששמתם מתחת למיטה מלא. אני אחרי סידור ראשוני. מה שאני הולכת לעשות עכשיו זה כל הגומיות אני הולכת לשים בתוך אחד קטן כזה, כי הכל פשוט באמת זרוק ככה. וואו. לפעמים כשמארגנים דברים בבית אז זה לא לוקח פעם אחת, כאילו צריך לארגן ואז לארגן מחדש. עידן תמיד צוחק עליי, הוא אומר שאני מאוד אוהבת לסדר, יש בזה משהו. כאילו יש פה מלא סיכות שבורות שנשברו, מלא דברים לא קשורים. תגידו לי בתגובות אם אתם כמוני, אם אתם מאוד אוהבים לשבת ולסדר ולארגן, אם יש משהו שיצא טוב מכל הקורונה הזה, זה שאין לי תירוצים. אני פשוט, יש לי זמן ואני צריכה לעשות את זה. אם אתם כמוני ויש לכם מלא תיקי איפור כאלה, אני הולכת לבחור בתיק איפור הזה שהוא לא גדול מדי, ואת כל הסיכות סבתות בעצם אני שמה בפנים. יש לי כאן הדבר הקטן הזה, אוי, יש פה מלא שיער. שמתי גומיות שקופות, אז אני אשים את זה גם בתוך התיק איפור הזה, ככה שכל הדברים שהם קשורים בעצם לתסרוקות ועיצוב יהיו במקום אחד, ואז יהיה לי יותר קל כל פעם שאני צריכה. אולי בכזה נשים את הגומיות, כאילו תכף נראה, אבל
יש משהו מאוד מסודר שהכל כאילו בתוך תיקי איפור, אז תיקי איפור זה דבר נפלא. אז בשביל לסדר את האיפור שלי במגירה יש לי גם כל מיני כאלה, מצאתי כל מיני קופסאות כאלה ריקות, שחשבתי שאם אני בעצם אגזור את החלקים העליונים האלה, אני אוכל לשים אותם בתוך המגירה וזה יעזור לי לסדר את המגירה. אנחנו נעשה קצת DIY גם היום. אפשר לגמרי לעזר בקופסאות, באופן כללי אני מאוד אוהבת לאחסון ולסידור אחסון, להשתמש באפילו קופסאות של נעליים או כל מיני דברים כאלה. לא חייבים ללכת ולקנות ממש סלסלות כאלה מפלסטיק, למרות שהאלה מפלסטיק הם כמובן יהיו פחות ג'יפה לאורך זמן, כאילו הרבה פעמים כאלה שהם פשוט מנייר זה נהיה כאילו ג'יפה, אבל זה יעשה את העבודה לבינתיים. במקום כאלה שהם קצת לא נוחים לי ואני לא יכולה להגיע לניצול מקסימלי של המגירה, אני אעבור לקופסאות כאלה. בעיניי זה נראה נהדר. 1, 2, 3, מעולה. יש מקום לשלוש, אז אנחנו נגזור עכשיו עוד. אגב, זה גם טוב לאיכות הסביבה, מן הסתם, לעשות שימוש חוזר בכל מיני קופסאות ודברים כאלה, אם הזמנתם משהו, הרבה פעמים אנחנו מזמינים משהו מהדואר ומגיע עם קופסה ממש גדולה, אני אוהבת לשמור את הקופסאות האלה כי אתם לא יודעים איפה זה יכול לעזור לכם. אגב, כל מי שמזמינה מהאתר שלי מקבלת, כאילו המוצרים שלי מגיעים בתוך קרטון גדול כזה ורוד והוא נורא יפה. תשמרו את זה לאחסון, הקופסה ממש טובה בעיניי. היי, ראית איזה בלגן אמא עשתה? Oh my god. פשוט הוצאתי את הכל ואני מסדרת פה את הקופסאות האלה. זה הרבה יותר זמן ממה שחשבתי שזה ייקח. מסתבר שאני הרבה יותר בלגניסטית. תראו, כל זה היה שם. זה הוצאתי בשבילך, את יכולה לשים את זה באמבטיה שלך. לי? כן, בשבילך. לי, מתנה. אז אני חייבת להגיד לכם שהיה רגע שחשבתי שאני לא אספיק היום, כי הכל היה בחוץ ואני כבר לא ראיתי את האור בקצה המנהרה, אבל הנה סוף סוף הכל נקי ומוכן, ועכשיו סוף סוף אני יכולה להראות לכם איך סידרתי ולתת לכם את הטיפים הכי טובים על איך לסדר את החדר האמבטיה. זוכרים שפה היה בלגן אחד גדול? כאן בעצם שמתי את כל המכשור של השיער, הפן, המחליק, תיק מאוד גדול של המיקה שמאוד מאוד מתאים, אז השארתי את זה כאן וככה זה לא עושה לי בלגן במגירות כמו שהיה לפני. כמו שהראיתי לכם את כל המסכות לפנים, אני שמה בתוך תיק כיפור כזה, ואת כל המגבות לניקוי הפנים, אני יכלתי לסדר את זה יותר טוב, אבל בגלל שאין לי זמן, השארתי את זה ככה, אבל בתוך סלסלה. מאחורה יש לי את התיקי נסיעות למברשות, וזהו. ושתדעו שיש לי פה מגירה נסתרת, פה זה כל הדברים הקטנים. זה מאוד נוח שאני צריכה לבוא ולארוז תיק לנסיעה, אני פשוט פותחת פה, יש לי את הטיפוח שלי בקטנה, יש לי את הדיאודורנט כבר שאני לא אשכח, קרם ידיים, סבון, כל מה שאני בעצם צריכה לנסיעות. זאת המגירה הכי שימושית שאני משתמשת בה כל היום. בעצם השתמשתי כמו שהראיתי לכם בקופסאות האלה, גזרתי אותם, ועכשיו יש לי חלוקה הרבה יותר ברורה. סרומים וקרמי עיניים כאן, קרמים יותר כאן, ניקוי וניקוי, אפשר לקרוא לזה ככה, כל מה שקשור ללחות לשפתיים, ואת הוויטמינים, כי אני סקנה. פעם זה היה במטבח שלי וככה הייתי שוכחת כל הזמן, פה זה כל בוקר בעצם שאני פותחת את המגירה, אני רואה אותם, אני לוקחת אותם. האם ידעתם שזה מסוכן לנהוג בהשפעת מגנזיום? זה גורם לתגובה שלהם להיות איטית יותר. המגירה השנייה זה מגירת האיפור שלי. בגדול רק סידרתי, יש לי את הכלי הזה שהוא מעולה לארגון וסידור. פה שמתי את שלושת הקופסאות האלה. מתחת זה מה שנקרא המשך הטיפוח, כי פה בעצם יש לי את הקרם הגנה, כל מיני קרמי הגנה תלוי ביום. פה יש לי כל מיני דברים שאני לא משתמשת בהם באופן יומיומי, אבל אני כן משתמשת בהם והם פתוחים. מסכות שאני עושה בעצם פעם בשבוע או פעמיים בשבוע. אני פנאטית של טיפוח, לא כולם יהיו כמוני, אבל כדי שכל הקרמים האלה לא
פשוט יהיו מבולגנים בתוך המגירה, שמתי אותם בתוך כלי כזה, ככה הכל עומד. אז יש לי את הטיפוח שנגיש ליום יום, והטיפוח של פעם בשבוע ודברים שאני יודעת שאני משתמשת בהם. כל מה שלא היה פתוח ואני יודעת שאני לא צריכה, אני מאחסנת את זה בתוך ארגז מתחת למיטה. זה לא צריך להיות כאן, וזה לא צריך להיות בבלגן. עכשיו, אם יש לכם בית עם הרבה יותר אחסון ממני, סבבה. אבל אין לי המון המון אחסון בשירותים. טוב, יחסית יש לי הרבה אחסון, אבל אני בן אדם שכאילו פריקי של טיפוח, אז יש לי הרבה לאחסן. את המגירה האחרונה בעצם השארתי המגירה של הטיפוח של השיער. כמו שאתם רואים, אני מאוד אוהבת את הדרי שמפו של המיקה, ולכן יש לי סטוקים ממנו. כל מיני שמנים ודברים אחרים שאני משתמשת בהם כל הזמן לשיער. פה סידרתי באמת קצת יותר טוב. כל הדברים של עידן. יש לי פה איזה קופסה של טוני מולי שמגיעה כשמזמינים מהם. גזרתי גם את הקופסה הזו, וכל הדברים לגילוח של עידן שמתי כאן. וואו, כמה זמן לא השתמשתי בזה. זה הקלר סוניק שלי. אז זה פה עם אפילו עוד מברשת. דברים של עידן. סכיני גילוח, דברים לשיניים. המגירה השנייה הזאת, המגירה היחידה שעוד לא עשיתי איתה משהו, כי אני קצת בהתלבטות. התחלתי לעשות לק ג'ל, ולכן אני לא כל כך משתמשת בלקים שלי. אני קצת בהתלבטות לגבי מה לעשות כאן. אני אוהבת אותם. אני לא רוצה להעיף אותם. אני גם לא יודעת אם אני אעשה ג'ל לנצח. המגירה הבאה זה בעצם דברים שימושיים לשיער. אז המברשות שלי, עברתי מברשת ומברשת וניקיתי את כל השיערות שהיו תקועות במברשות. הקשתות שאני משתמשת בהן בעצם להזיז את השיער מהפנים. קליפסים. בסוף פה שמתי את הסיכות סבתא, ופה שמתי את כל הגומיות, בתוך זה שמתי פשוט מסריקים ואת המספריים, כי אני גוזרת לילדים שלי לבד את השיער. והמגירה האחרונה זה כל מה שקשור לגוף, כל מה שקשור לשיזוף עצמי, קרמים לגוף, כל הדברים של ההיגיינה. בעצם פתחתי חלק ושמתי אותם בתוך תיקים כאלה, כי לא צריך את כל הקופסאות הבומבות. אז פה יש לי את הטיפוח לגוף. אני מקווה שהסרטון הזה נתן לכם אולי קצת השראה ללכת ולארגן את החדר אמבטיה שלכם מההתחלה, ואיך לעשות את זה וכמה טיפים. ועכשיו יש לי מלא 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 זבל שאני צריכה להוציא, כי אתם לא מבינים, היו לי כל כך הרבה מסכות וקרמים ודברים כאלה שאני שמרתי אותם בתוך הקופסאות שלהם. למה אני עושה את זה? אני לא יודעת. זה סתם תופס מקום. אז הוצאתי את הכל מכאילו האריזות שלהם. עכשיו אני צריכה ללכת לקחת אותם למחזור. אנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. תרשמו לי בתגובות אם אהבתם, אם קיבלתם רעיונות ממני. אומייגאד, שוב, אני נשבעת לכם, הציפור כמעט נכנסה לי בחלון. טוב, יאללה ביי.